שלום למנכ״ל משרד הבינוי, שלמה בן אליהו. שלום לך. איפה נכשלתם בהורדת מחירי הדיור? שלא הצלחנו להוריד את מחירי הדיור. למה? למה? כי אם הממשלה הייתה רואה בזה מטרת על, היה אפשר להוריד את מחירי הדיור. ואני אסביר, כל רכיבי הדירה הם בידי הממשלה. הממשלה יודעת להוריד את מחירי הדיור. היא לא הורידה אותם כי לא הייתה מטרת על, עושים כל דבר כדי להוריד את מחירי הדיור, לא עשו כל דבר כדי להוריד את מחירי הדיור, ולכן מחירי הדירות לא ירדו. מה הם לא עשו? לא שיווקו מספיק קרקעות? דווקא השיווקים, הייתי בא ואומר שהשיווקים היה בצורה די מסיבית השנה, הגענו ל-50,000 יחידות דיור שיווקים, כאשר בנורמה הרגילה היינו עושים כ-20-25,000. אבל עדיין זה לא עזר. זה עדיין לא עזר כי זה תהליכים. מה שכן היו צריכים לעשות, זה בתקופת הביניים, עד שיהיו יחידות דיור, עד שיהיו קרקעות עם ייעוד למגורים, שאין אותם כרגע, היו צריכים לתת לנו לשווק את כל מה שמשווקים היום במנהל במחיר מטרה, או במעם אפס, ואז המחירים, עד שהיו עושים את כל השיווקים הגדולים, המחירים היו מתאזנים ויורדים. אתה מאשים את הממשלה, אבל אתה עדיין מנכ״ל משרד השיכון, אתה חלק מהממשלה. נכון, אני מאשים גם את עצמי. נכון, זאת אומרת, כיוון שכולנו עובדים ביחד, היינו יכולים להוריד מחירי הדיור, לא הצלחנו להוריד מחירי הדיור, כי אי אפשר להוריד לבד את מחירי הדיור, צריכים שיתוף פעולה הדוק, צריכים לראות בזה מטרת על, שעושים כל דבר, כמו אז במלחמה. אז את מי אתה מאשים? את ראש הממשלה, את שר האוצר הקודם, יאיר לא לפיד? אני לא מאשים אנשים פוליטיים, אני מדבר על אנשי המקצוע, אנחנו כאנשי המקצוע בכל המשרדי הממשלה ששותפים לדבר הזה. משרד האוצר למשל, משרדים אחרים למשל. היו צריכים להיות הרבה יותר נחרצים, הרבה יותר דרסטיים, כמו במלחמה. במלחמה לא אומרים כמה עולה לי הפגזים, אני צריך את הפגזים לראות את הפגזים. מביאים את הפגזים, אחרי שואלים כמה זה עולה. לא ייתכן שפה ישאלו כל הזמן כמה זה עולה. מה תאמר עכשיו לזוג צעיר שרואה שמחירי, שהקשיב ליאיר לפיד, שר האוצר הקודם, לפני שנה שהוא אמר לו לא לקנות דירה, והוא ראה שהמחירים בינתיים עלו. האם לקנות עכשיו דירה או לא? אני הייתי אומר לזוג צעיר, לא, אל תקנה דירה. אלא אם כן אתה יודע בדיוק מה אתה רוצה, ואני אסביר מה זה אתה רוצה. אם אתה רוצה, יודע, שאתה הולך לגור בראש העין, כי יש לך עבודה בראש העין, או בפתח תקווה, אז היית אומר לך, כן, תקנה דירה בראש העין במחיר מטרה. אל תקנה דירה היום במחירים שהקבלנים מוכרים לך, כי הם מרוויחים מחירים מופרזים. המחירים לא יכולים להישאר ברמה הזאת, המחירים ירדו. לכן, אם אתה בטוח שאתה רוצה לקנות דירה בראש העין, תקנה עכשיו דירה, כי בעוד שנה המחירים, רק בעוד שנה, ב-2016, סוף, המחירים ירדו. אם יעשו את כל מה ששר האוצר, או מי שמיועד לו שר האוצר, אומר במצע שלו. אם לא יעשו את כל מה שהוא אומר במצע שלו, המחירים לא ירדו. מה לגבי אזור תל אביב? אזור תל אביב פחות מעניין אותנו. אבל יש הרבה זוגות צעירים שהם מתגוררים באזור תל אביב, המשפחות שלהם מתגוררות שם, והם רוצים לקנות שם דירה, אם הם צריכים לחכות או לא. מי שרוצה לגור באזור תל אביב, יתכבד וישלם את המחירים של תל אביב. המדינה לא חייבת לתת לכל מי שרוצה לגור בתל אביב, לגור בתל אביב. היא צריכה לתת קורת גג במחיר סביר. ואם אותו זוג צעיר יגור בעוד השרון, או יגור בנתניה, ויסע ברכבת 20 דקות, לא קרה שום דבר. אתה אומר שהמחירי הדירות ירדו כבר ב-2016, אבל שר... אם יעשו את כל מה ששר האוצר המיועד אומר שצריך לעשות, כן. שר הבינוי הנוכחי, אורי אריאל, הבטיח ב-2013 שהמחירים ירדו בסוף 2014, תחילת 2015, וגם אנחנו רואים שהוא לא עמד בזה. נכון, הוא לא עמד בזה, כי הוא יצא מתוך הנחה שבאמת יעשו את כל מה שצריכים לעשות כדי שהמחירים ירדו. לא עשו את כל מה שצריכים לעשות. אנחנו אמרנו, חזור והדגש, גם בתוכנית שלך אמרנו, שאם מחיר מטרה היו עושים אותו מיידית, והיה שעושים אותו מיידית, ועל כל השיווקים של המנהל, אי אפשר, בוא נסביר בצורה כזאת. מה זה מחיר מטרה? מחיר מטרה בא ואומר, אני אוסר על הקבלנים למכור דירות מעל, מתחת, במחיר כזה שבעצם אני מוריד 25% ממחיר השוק. זאת אומרת, אם מחיר הדירה עולה היום במזור מסוים 1,300,000, אני אומר לו, אסור לך למכור את זה מעל 1,000,000 שקל. זה תנאי בחוזה שלי איתך. אם תנאי בחוזה שלי איתך שהוא צריך למכור את זה פחות 300,000 שקל, זה מוריד ב-300,000 שקל מחירי הדירות. אבל גם תוכנית מחיר מטרה נתקלה בקשיים. לא. מחיר מטרה... לא היו מספיק אישורים להקים פרויקטים כאלה עם מחיר מטרה. נכון, זה שאמרתי, אחד הדברים. מחיר מטרה בסופו של דבר, כיוון שכל הכלכלנים, גם בנק ישראל וכל כלכלן שבדק את זה, אמר שזו תוכנית מעולה, תוכנית נכונה, תוכנית מתאימה לזמן הזה, עיכבו את זה, מי שעיכב את זה, לצערנו הרב, והוציאו את זה במאות קטנות, ולכן איפה שזה יוצא, זה יוצא כרגע בראש העין, זה שווה כרגע במודיעין, באזורים האלה מחירי הדירות ירדו ב-20-25%. מה לגבי ההצעה של ישראל ביתנו, שתוכנס ככל הנראה לקווי יסוד של הממשלה החדשה,
הצעת חוק של חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, שלפיה הזוגות הצעירים יוכלו לקבל משכנתה בשיעור של עד 90% מערך הדירה. אני חושב שזאת הצעה לא טובה. בארצות הברית הייתה הצעה הזאת הייתה בפועל, אפילו 100% היה ב-2008, וזה הביא למשבר של הסאב פריים, שבעצם מה שקרה, מחירי הדירות התחילו לרדת, והבנקים לא... לכן הבנקים לא ייתנו את זה. עכשיו, הבנקים לא ייתנו את התהליך הזה, אלא אם כן, המדינה... יקבלו ערבות מדינה, בין 70% ל-90% מערך הדירה. אז אם המדינה יודעת לתת יותר ערבות מדינה, יש לי הצעה יותר טובה. המדינה תיתן לי לבנק ערבות מדינה, אנחנו כמשרד השיכון או חברות עירוניות ייקחו הלוואה מהבנקים מערבות מדינה ויודעים לבנות דירות של 100 מטר ב-750 אלף שקל. אפשר לבנות דירות של 100 מטר ב-750 אלף שקל כשזה לא עולה לממשלה? שקל. באיזה אזורים? רק בפריפריה? לא. כל החגורה השנייה, זאת אומרת לא מרכז תל אביב, אבל כל החגורה השנייה, כל מקום שערך הקרקע הוא 50 אלף, 60 אלף, 70 אלף ומעלה, ומטה, כל המקומות האלה אפשר למכור דירות ב-750 אלף שקל, דירה של 100 מטר מרובע, 4 חדרים. אתה בעצם קורא לממשלה לחזור לבנייה תקציבית? זה לא בנייה תקציבית, אני אסביר. בנייה תקציבית, החיסרון שלה הייתה, כאשר לא ידענו כמה עולים יעלו מארצות, מברית המועצות. ואז אמרו, תבנו. באו הקבלן אמרו, נבנה, מי יקנה? אולי לא יבואו 100 מיליון אנשים, אולי יבואו 800 אלף. באה הממשלה ואמרה, כן. אני מתחייבת, תבנה, ואם לא תצליח למכור לאנשים מרוסיה, אז אני אקנה את זה. אבל היום, אם הממשלה תבנה דירות ב-750 אלף שקל, ב-700 אלף שקל, 4 חדרים, יש סיכוי שמישהו לא יקנה אותם? יש סיכוי שיפעילו את הערבות? אני לא חושב. כמה יחידות דיור אתה מציע לממשלה להקים בשנים הקרובות? זאת אומרת, בשיטה הזאת... בשיטה הזאת הייתי בונה בשנת 2015-16 כ-15 אלף דירות בבנייה רוויה, יש לנו תוכנית שהכנו אותה, הצגנו אותה, גם הצגנו אותה ליאיר לפיד. מה העלות של תוכנית כזאת של 15 אלף יחידות דיור? אפס. מדוע אפס? אפס, פשוט אפס. למה אפס? כי בעצם, נניח שמחיר הקרקע הוא 50 אלף שקל. אני משלם למדינה 50 אלף שקל. הפיתוח עולה 150 אלף שקל, לא פחות. נניח 150, עלה 200 אלף שקל. אני בונה עכשיו את הבנייה ב-4,000 שקל למטר מרובע, 100 מטר מרובע, תוסיף על זה מע"מ, הגעת ל-700 אלף שקל עם עלות המימון. אם קבלנים יודעים למכור בחריש דירה של 4 חדרים ב-830 אלף שקל, תוריד 12% רווח שלהם, תגיע ל-700 אלף שקל. אז אם הכל כל כך נשמע פשוט, למה לא עשיתם את זה? שוב, מה שהסברתי. גם לזה משרד האוצר התנגד להצעה הזאת? נכון, התנגד לזה ו... שר האוצר לשעבר אמר, תביאו את זה לדיון, אני רוצה לשמוע את זה, לשמוע למה אתם מתנגדים, ואז הממשלה החליטה שהיא מסיימת את כהונתה. מע"מ אפס, זו הייתה תוכנית מקורית של אורי אריאל, שר הבינוי, שמשרד האוצר דחה אותה בינואר 2014, ושלושה חודשים אחרי כן יאיר לפיד יצא איתה ו... אתם תמכתם בה. כן, תמכנו בה, כי שוב, תוכנית מחיר מטרה ומע"מ לא מייצרים דירות. זה לא תוכנית שמייצרת דירה, זה תוכנית שבאה ואומרת, כשאין לנו מספיק מלאי לשיווק, אנחנו לא ניתן לקבלנים להרוויח יותר מדי. אנחנו נגיד לקבלנים, בוא נניח שעכשיו הייתם מוריד את המחיר, את המס, את המע"מ, את המס על הברזל, על הבטון, על העובדים. הייתי מוריד את העלויות לקבלנים. הקבלנים היו מוכרים פחות? לא. כשיש ביקוש, קבלן ימכור כמה שיותר. איך אם כן אני עוצר את המחירים שהמחירים לא יעלו? רק בדרך שאני בא ואומר, יש מחיר מקסימלי שאתה רשאי למכור. אז עד שאני אייצר דירות, עד שאנחנו נשווק דירות, עד שיהיה תכנון שאפשר למכור קרקע מתוכננת, עד אז היו צריכים להפעיל את מחיר מטרה ואת מע"מ, וכשמע"מ נפלה, היו צריכים לקבוע שלא יוצא שיווק מהמינהל, אלא במחיר מפוקח. כי אז היית מקבל את כל הדירות בפחות ב-20-25% מהשוק. וזה לא קרה בגלל הפקידים. זה לא קרה בגלל שלא קיבלו החלטה אמיצה, בגלל שלא קיבלו החלטה ואמרו, במלחמה עושים הכל. כשיש מטרת על להוריד מחירי הדירות, עושים הכל. לא מתחשבים בשום דבר, עושים הכל. לא קיבלו את זה, לא קיבלו את זה את המשמעות של עושים הכל. אם היו מקבלים, עושים הכל, אז המחירי הדירות היו יורדים. ולכן אני גם אומר, מה שאני רואה, ששר האוצר המיועד כן חושב שצריכים לעשות הכל. ואם הוא יעשה הכל, המחירים ירדו. מה דעתך על התוכנית של משה כחלון, תוכנית הדיור שלו? אני לפי דעתי, אם הוא יישם אותה כלשונה, הוא יצליח לראות מחירי הדירות. מה לגבי ההצעה שנשקלת במשרד האוצר להטיל מס על מזכירי דירות, החל מהשקל הראשון, כאשר היום יש פטור ממס עד 5,000 שקלים הכנסה חודשית,
והמס הוא 10%. הפקידי האוצר הציעו, זרקו בלון לאוויר, שיציעו לשר האוצר 3 הצעות בתחום המיסוי. מה שאני כתבתי להם ואמרתי להם, שאנשים שלא מבינים במיסוי, שלא יתערבו במיסוי, הם לא מבינים במיסוי מקרקעין. בחמש שנים האחרונות זיגזגו כל הזמן במיסוי, אף פעם, כל הזיגזוגים שהם עשו, לא הובילו, לא ראינו שכל השינויים, הרפורמה עם השבח, שהטילו יותר מס רכישה לרוכשים, לא ראינו שיש שינוי בהתנהגות השוק. אז לבוא כעת היום ולהגיד... שיעור המשקיעים ירד במהלך 2014, אבל חזר. אז מה הרווחנו? תמיד כשיש שינוי במיסוי, יש תקופה קצרה שאנשים מקדימים ביקוש, מקדימים מחירה, מאחרים מחירה, בהתאם למה ששינוי המיסים. אבל אחרי פרק זמן קצר, זה חוזר חזרה. זאת אומרת, המיסוי לא מייצר דירות, המיסוי לא מייצר מלאי, המיסוי לא, הוא לא פקטור שאיתו משתמשים. ולכן... השאלה אם המיסוי לא עוצר רוכשי דירות להשקעה מלבצע את הרכישה. אני לא נבעל מרוכשי דירות להשקעה. רוכשי דירות להשקעה זה אנשים כמוני וכמוך שקיבלו מפנסיה או קיבלו ירושה וכדומה, וקונים דירה לבן שלהם ומזכירים אותה. אם הם לא יזכירו אותה, לא יש שוק שכירות, או שוק שכירות יעלה לא ל-3,000, לא ל-5,000 שקל, 8,000 שקל. אבל זה גם מעודד את הביקושים, שמעלה בסוף את המחיר. זה, עוד פעם, זה לא מייצר דירה או מפחית דירה, זה רק גורם, האם אדם גר בבעלות או בשכירות. אם אדם גר בבעלות או שכירות, אותי זה לא מעניין איך הוא גר. אותי מעניין שהוא יגור, שיהיה דירות. מיסים לא גורמים לייצר דירות, ולכן לחשוב שהם יכבידו על נטל המס, זה לא יעזור שום דבר, זה לא עזר בעבר, לכן אני אומר, אל תתערבו בנושא הזה, אתם לא מבינים בנושא הזה, זה רק מבלבל את השוק, במיסוי, כל פעם שמשנים, יוצרים חוסר ודאות. יגיד לך, מרלין, שאנשי עסקים, הדבר הכי גרוע מבחינתם זה חוסר ודאות. כל פעם לזרוק בלון לאוויר, שאין סיכוי שזה יעבור, אין סיכוי שזה יעבור. לסיום, שלמה בן אליהו, אתה הודעת על פרישתך מעת הקמת הממשלה החדשה, מדוע? אתה מרגיש שנכשלת בעצם? אני מרגיש שהגעתי למה שרציתי להגיע במובן הזה שהצלחתי להביא את דעותיי, הנושא של מע"מ אפס, מחירי מטרה ועוד סדרה של דברים. אכן לא הצלחנו להוריד את מחירי הדירות. איך שאומרים, אני חוזר ועושה לביתי. אבל אני אמרתי לעובדים שלי, אני גם הייתי מנכ"ל בשנת 99-2001, שאם הם לא יקיימו את כל ההחלטות שלי, אני חוזר לסיבוב שלישי בעוד כמה זמן, דיר בלק.